פסנתר תמיד יכולתי לנגן קצת, אף פעם בפסנתרן גדול. גיטרה היא הכלי שלי, גיטרה בס, כל גיטריסט יכול לנגן, אבל תופים, הייתי עם שתי ידיים שמאליות תמיד. ופתאום יש מכשיר שמאפשר לי להישמע כמו מתופף טוב. תחושת השלמות והעונג המוחלט הייתה בפעם הראשונה שחיברתי את כל המערכת הקטנה שלי, שזה סיקוונסר, שנותן פקודות לסינתסייזר מה לנגן באופן אוטומטי אחרי שאתה מתכנת אותו. מחובר למכונה שעושה תפקידים של בס, TB-303, ומכונת תופים. זה היה בסיס לשיר שהלחנתי לקורין הלל, תן לי קצת ממך. שלושת הכלים האלה. כל הזמן הדברים התפתחו בקצב אדיר, זה היה חדש. מחשבים גדולים, אמיתיים, נכנסו לתמונה. יכולת לתכנת המון תפקידים בבת אחת. כשהתחלתי להקליט על מחשב, היו אנשים ששאלו אותי, באמת, אתה מקליט על מחשב? אפילו גיטרה אתה מקליט על מחשב? כן. הפלטה של הצבעים שלי כמוזיקאי התרחבה, יכולתי לצבוע הכל באיזה צבע שאני רוצה, אבל לא נגעתי בגיטרה. נשבתי באלקטרוניקה עד כדי כך שבמשך 2-3 אחרי טיסלאם, כשהתחלתי להפיק, כמעט ולא נגעתי בגיטרה. רק אותך אוהב הלילה. בשיר "את לי לילה" של בועז, הצעתי למשה לוי, השותף שלי להפקה של האלבום, שנקליט מעבר אינסטרומנטלי שיהיה מבוסס על גיטרות, על המון גיטרות. לקח לי שעות לעשות תפקידים יחסית פשוטים ולדייק בהם. אני זוכר שנורא התביישתי והרגשתי כאילו אני איזה גיטריסט מתחיל. כן, זאת ההשפעה של האלקטרוניקה באותה תקופה. התחלתי יותר ויותר לשלב גיטרות בהפקות שלי, וזה הבשיל לגמרי באלבום הסולו הראשון שלי, שבאופן מפתיע היה הרבה יותר מבוסס גיטרות חשמליות, תופים ובאס, מאשר סינתסייזרים. אש גוף אל גוף, זה כל מה שחשוב, ורוצה רק לגעת בך שוב. כשאני מתיישב עם גיטרה ומנסה לכתוב שיר חדש, בהתחלה בדרך כלל הולך למקומות הצפויים, למהלכים ההרמוניים הרגילים שלי, למהלכים המלודיים הרגילים שלי. כשאני מתחיל לחבר את המודולים של הסינתסייזרים, פתאום דברים מפתיעים אותי. נוצרות הרמוניות חדשות, מלודיות חדשות, שאולי לא הייתי מגיע לקצה החוט הזה בעצמי. משם אני תמיד הוביל את זה למקום שהוא קשור לטעם שלי. אז לפעמים אתה אומר, אם היה לי מכשיר שיודע לעשות גם ככה וככה, ואני לא יודע אם יש בדיוק מכשיר כזה או שהוא עולה המון כסף, אז אולי אני אעשה אחד כזה בעצמי. וזה אומר שאני צריך להתחיל ללמוד אלקטרוניקה. וזה כל כך רחוק ממני וכל כך מפחיד, אני לא יודע בכלל, אני יודע שיש נגד, אני לא יודע איך הוא נראה, וקבל. היה איזה רגע שהבנתי שאני רוצה להבין איך החשמל עצמו עובד. כולנו מגיעים עם איזשהו סוג של חוסר אמון עצמי שנובע מבית ספר בעיקר, ממורים, מאיזו תחושה שאתה לא יכול, והרבה מאיתנו לא למדו טוב מתמטיקה ופיזיקה ומדעים. לא היה את המורה הזה שנתן לך את הביטחון ואת האמונה שאתה באמת יכול לעשות את זה. באינטרנט יש את האפשרות לבחור את המורים על פי הזמנה. אתה סורק, יש 20 שיעורים על חוק הום בחשמל. ואתה עובר אחד ועובר שני ועובר שלישי ומבין קצת, ואז פתאום אתה נופל על מורה. ככה היה לי איזה מורה דרום אפריקאי שמצאתי את הערוץ שלו ביוטיוב, שנפל לי הסימון, והבנתי בדיוק, ומשהו בדרך שהוא הסביר, וכבר הייתי אולי בשל לזה, וככה חציתי את הדבר הזה. גיליתי שיש גורואים של שילוב של בנייה אלקטרונית וכלי נגינה, אדם כמו ניקולס קולינס, שהוא מורה מדהים, שהוא מלמד אותך לעשות מוזיקה מכל דבר, מייצר חשמל מפירות וירקות. בשביל ליצור סאונד, איזשהו צליל. דודו לוי, הוא הגיטרטק שלי, דואג לציוד שלי. למדנו יחד, בעיקר דרך ניסיון לתקן מכשירים שלא הצלחנו לתקן,
ולאט לאט התחלנו ללמוד ולהרכיב דברים, ומתישהו אני התחלתי להשתולל לגמרי ולבנות דברים כאלה, שעושים כל מיני דברים למכשירים אחרים ומייצרים צלילים משונים. זה נורא כיף, ואני חושב שכל אחד יכול. אני לא יודע אם כל אחד יכול לבנות מכשירים אלקטרונים, כל אחד יכול לעשות משהו שהוא עוד לא יודע לעשות. זה כמו מכון כושר. אתה מפעיל ומאמן את השריר הזה של הלמידה ושל הזיכרון, ושל היכולת לעשות עוד ועוד ולהתקדם בתחומים שאתה לא חשבת. בחודשים האחרונים, כשהתחלתי לעשות את הסדנאות כאן באולפן, אני פוגש אנשים צעירים שמתחילים את הדרך שלהם בעשייה מוזיקלית, בהפקה מוזיקלית, ואני רואה את הצורך שלהם באישור על כל צעד שהם עושים. הם אומרים, רגע, אם אני עושה מוזיקה אלקטרונית, מותר לי להשתמש גם בציוד הזה? אני אומר לו, מה זאת אומרת? מותר לך הכל. כאומן, לך עם האינטואיציה שלך. לא תמיד תגיע למקום שחשבת שתגיע איתה, אבל אתה תגיע למקומות שבמקרה הכי גרוע אתה תגיד, אבל הייתי נאמן לעצמי. אני נע כל החיים שלי, כל העבודה שלי, בין מפגשים שלי עם עצמי לבין מפגשים שלי עם מוזיקאים אחרים. לפעמים אני צריך את הלבד שלי ואת השליטה המלאה, ולפעמים אני צריך לוותר עליה דרך מפגש עם מוזיקאים אחרים. כמו שני מוזיקאים שנפגשים עם שתי גיטרות או עם גיטרה וטופים, מוזיקאים יכולים להיפגש גם לסוג של ג'ם בסינתסייזרים מודולריים. עשיתי ג'ם כזה עם ריאה מוכיח ועם משה לוי. באלבום אינסטרומנטלי חדש שאני עובד עליו, שיתפתי את רונה כזמרת כדי להדגיש את המלודיה היפה דרך הקול המשגע שלה. למכשירים ולמכונות יש את אותה נשמה שיש בכלים אקוסטיים. זאת הנשמה שאתה מכניס לתוך הכלים האלה, וזה מה שאתה מקבל בחזרה.